שלום לכולם, שמי אריאל וברוכים הבאים לסרטון נוסף שלי, והפעם אני רוצה לעשות איתכם משהו שאני לא עשיתי המון זמן, וזה לדבר על בובספוג. מה שאנחנו הולכים לעשות היום, אנחנו הולכים לקחת את בובספוג, לבחון אותו מכף רגל ועד ראש, למה הוא מרובע, למה יש לו ריסים כאלה, מה אומר כל דבר. אנחנו הולכים להבין טוב מה הופך את בובספוג לדמות שהוא דמות כל כך אהובה בעולם הזה. אז לפני שאנחנו מתחילים את הסרטון, חברים, אל תשכחו לתת בלייק, בסאב לערוץ שלי. אז בואו נתחיל מכף רגל ועד ראש. אז אם אתם מסתכלים, הנעליים שלו, אני מסתכל על הנעליים שלו והדבר הראשון שעולה לי זה גמד. אני לא יודע למה, אבל לא הגמדים הרגילים, אני מדבר על הגמדים האלה שיש להם את הכסף. איך קוראים לדבר הזה? נו, ברח לי השם, שדוני כסף, השדונים העירים האלה. כשאני מסתכל על הנעליים של בובספוג, אני אומר, יש פה גמד שהוא עליז, אוקיי? הנעליים שלו אומרות עליזות, אוקיי? אם אנחנו נעלה קצת יותר למעלה, אנחנו נראה את הגרביים שלו. יש בגרביים שלו שני פסים בצבע כחול ואדום. זה נראה לי כמו הגרביים שהיו לי פעם בספורט, שיעורי ספורט. זה כאילו מראה שבובספוג הוא לא רק עליז, הוא גם ספורטיבי באיזשהו מקום, הוא אוהב לקפוץ, הוא אוהב לזוז. טוב, בואו נעלה קצת יותר למעלה. אנחנו רואים שהמכנסיים שלו, אוקיי, והחולצה שלו, מכנסיים חולצה, יש גם עניבה. אז מה שאנחנו יכולים ללמוד על בובספוג מהדבר הזה, זה שהוא כאילו אוהב לעבוד. מי שיצר את הדמות של בובספוג רצה להגיד, אוקיי, יש פה דמות מאוד מסודרת, יש לה עבודה מסודרת, ואם תסתכלו על הבגדים שלה, זה שזה בגדים מצד אחד מאוד מצחיקים, אבל מצד שני גם הם אומרים שהבן אדם פה יש לו עבודה מסודרת, יש לו עניבה, יש לו חגורה, השקיעו מחשבה בדמות של בובספוג. זה לא סתם אמרו הלאה בבאללה בוא ניצור דמות מצחיקה, וזה אולי מה שגורם לנו, גם המבוגרים, לאהוב את בובספוג, אוקיי? אני מאוד אהבתי את הרעיון הזה ואני עליתי על זה בעצמי, מגניב. טוב, בואו נעלה קצת יותר למעלה. שימו לב שהשרבולים שלו הם לא מחוברים לחולצה. מה עולה לי בראש כשאני רואה את זה? עולה לי בראש כאילו הוא לובש את זה ככה כל יום במקום את כל שאר הבגד, וזה לא יודע למה זה מצחיק אותי, אני לא יודע למה מי שיצר את הדמות חשב לעשות אותו בצורה כזאת. אני לא יודע מה הוא ניסה להעביר. אם יש לכם הסבר הגיוני ללמה הדמות הזאת נוצרה עם כאילו הדברים האלה על הידיים, תרשמו לי בתגובות ואני אתן לכם לייק. בואו נעלה יותר למעלה. אנחנו רואים פה ספוג. למה ספוג? חשבתם על זה פעם? למה דווקא ספוג? סוסון ים, למה לא סוסון ים? למה לא כוכב ים? למה לא נמו? אני יודע שיש דג ספוג, אבל זה לא דג ספוג, זה ספוג, אז אני לא ממש בטוח. אולי כי הוא יכול להכיל המון, ומצד שלי להיות כל כך אוורירי וקליל, אני לא יודע אם זה נכון, אבל יאללה, ננסה את זה. טוב, אנחנו עולים הלאה לאצבעות שלו. יש לו 4 אצבעות, רק שתדעו, דמויות מצוירות בכללי יש להם 4 אצבעות בידיים, כמו חיות דוב כזה. דוב יש לו 4 אצבעות נראה לי. הדמות יותר חמודה כשיש לה 4 אצבעות. תראו את מיקי. בואו נעלה ליותר למעלה. אנחנו רואים את הפה של בובספוג. זה פה מאוד מיוחד. דבר ראשון שרואים בפה זה את השיניים המצחיקות שלו. תלמדו חוק, ככל שיש פחות שיניים והדמות תדבר זה יהיה הרבה יותר מצחיק. אם אנחנו רוצים דוגמה הכי טובה לזה, זה פטריק. לפטריק יש שן אחת. זה אומר שפטריק באיזשהו מובן הרבה יותר טיפש מבובספוג. אחר כך אנחנו מסתכלים על הפה שלו. בצד של הפה, אם תסתכלו, יש את הגומה הזאת שנראית כאילו פרצוף עצוב כזה, וכאילו אני אומר לעצמי, זה קצת מטפס אפילו על העין. אולי ניסה להראות חיוך הרבה יותר עוצמתי. הדמות אוהבת לחייך חיוך, לא סתם חיוך גדול, גם זה כאילו שובר גבולות, זה עובר על העיניים, זה הרבה יותר עוצמתי מחיוך רגיל, כמו החיוך שלי. תסתכלו על השפה שלו, יש לו כאילו שפה משולשת כזאת, כאילו ככה כזה. זה אומר שהוא, אני לא יודע, זה באיזשהו מקום גם מוסיף לקטע הזה של השיניים, זה מצחיק. טוב, יש לנו את האף המאוד ארוך שלו. למה הוא עשה את האף כזה ולא אף חזירוני? אף חזירוני, מה שאתם, כן, אף עגול, אוקיי, ושמן. זה בדרך כלל אומר דמות חמודה. נגיד, תראו את סנדי. סנדי היא דמות שהיא אמורה להיות חכמה, לא הגיוני של האף ארוך, ואני חושב שמה שניסה להעביר פה היוצר, אתם יודעים מה, זה נשמע כאילו אני אומר שכל דבר פה עושה אותו טיפשי הרבה יותר, אבל תבינו שלכל איבר ולכל חלק בגוף של בובספוג יש משמעות, והאף הזה מוסיף, אוקיי? אפשר לראות גם בהתחלה הוא מנגן על האף, זה כאילו יש יותר אפשרויות לאף הזה. אנחנו עולים הלאה, יש לנו את העיניים המאוד גדולות שלו, את האישונים הכחולים שלו, מראה
תמימות, הוא אופטימי, הוא אופטימי, אוקיי? אחר כך אנחנו עולים למעלה, יש לנו את 3 הריסים שלו בכל העין, זה כאילו, זוכרים את הקטע הזה שהוא מנקה את הגלידה עם הריסים? הוא עושה כזה, מנקה את הגלידה עם הריסים. זה כל כך מצחיק. אני אומר שזה הופך את הדמות לעדינה מאוד בזה שיש לו ריסים שהוא מגונדר. אז אנחנו רואים פה המון דברים בבובספוג. בואו נסיים עם הצורה המרובעת שלו, שכאילו, למה מרובע? למה לא עגול? עגול זה גם זורם כזה, נכון? מרובע זה מרובע. אבל באיזשהו מקום אני חושב שמה שניסה היוצר לעשות זה לשבור סטריאוטיפ שאומר שמרובעים הם לא מצחיקים. לפי דעתי הוא לקח פה אתגר רציני, ווואלה הוא הצליח לעמוד בו. הוא יצר דמות מרובעת, אבל מצחיקה. אז בואו נעשה סיכום. בובספוג הוא גם עליז, הוא אופטימיסט, הוא עדין, הוא גם מאוד מאוד בוגר. חי חיים של בוגרים, נמצא בעולם של בוגרים, והוא עצמו ילד. הוא גם מאוד זריז, אוהב לקפוץ, אוהב היפראקטיבי. וגם ממש טיפש. זה הדמות של בובספוג, וזה מה שהופך אותה לדמות הכל כך מיוחדת. בכל מקרה, תבינו שהדמות הזאת בנויה בצורה מאוד מאוד חכמה. וזהו היום חברים, אם אהבתם את הסרטון תנו בלייק, שתפו אותו עם חברים ותנו בסאבסקרייב אם עדיין לא נתתם בסאבסקרייב. ולסרטון הבא שלנו חברים, אני מתכנן לעשות סרטון מעבר בין ערוצים. אם יש לכם ערוצים ממש שווים שאתם אהבתם ואתם רוצים שאני אבדוק אותם, תרשמו לי בתגובות. עד הסרטון הבא, צ'או.